אדם רוצה להיות חכם גדול, זה ייתן איזו סגולה, שאדם רוצה ללמוד, להבין את התורה, לקרוא למנצח בצורת המנורה, עכשיו זה גם בחנוכה טוב מאוד, זה סגולה לחוכמה. כותב רבי צבי אליך דינו באיגרא דפירקא בעוד תקופה אין וו, שיש בזה סגולה לקרוא איזה, שזה דבר עצום, את המנורת זהב של המרשל, שמביא מדברי הרוקח על מעלת למנצח, שהרוקח אמר שאם שמים את זה על הפרוכת, יותר מכל מה ששמים, זה מציל כל בני העיירה ממגפות, כל המתפללים מצרות וזה, כי יש בזה מעלה גדולה על הפרוכת לשים על המנצח, ויוצא לדרך לפני כל דבר ודבר. יש בשו"ת צמח צדק הקדמול לרבי מנחם מדל קוכמל, תלמיד הבית חדש, בסימן נון. כותב שם, נשאלתי מגילת פרוסטיץ, שאלו אותי אם אפשר, יש להם דף קלף שהיו כותבים למנצח, אם אפשר לשים את זה על ארון הקודש שהיה להם, ככה שהיו נוהגים עוד כבר מזמן, ככה היו מתפללים בבתי כנסיות הישנים, ככה היום מתפללים, שמים על המנצח בצורת המנורה, שהוא דבר גדול, נורא מאוד מאוד מאוד, סודי סודות. והסדר שלו, כמו שהספרנו את קידת הרוקח והמרשל, מימין לשמאל, ככה צריך לנהוג. ככה גם מביא גם בבעל הקידה, בספר הקידת יצחק, בשער סמך זין. גם הוא כותב, ככה מקובלנו, הסדר המנורה, מימין לשמאל, דהיינו שהפסוק אלוהים יכולים לברכנו מימין. היום זה הפוך בסידורים. יש כתב יד של החתם סופר, שמראה ככה, יש סידור רב יעקב קפל חסיד, סידור רב שבתאי מראש, כל מיני סידורים שמראים את השוני, איך לכתוב, יש שכותבים ככה, יש במרן החידה והרשש הקדוש, כל מיני למנצח בצורות המנורה, שפעם זה משמאל לימין, פעם מימין לשמאל. רבו בזה הדעות, מה שמקובל ונכון יותר מהרוקח, כדת יצחק וכו', זה לעשות מימין לשמאל, ומה שרואים משמאל לימין זה לאו דווקא מכוון, יכול להיות שזה גם כמו שהוא הביא בסוף הספר שם, שתיקו את המנורה בפעם הראשון, אז עשו את החותם, ואז זה יתהפך מן הצורה, מן השמאל לימין, ואז בגלל שזה כתוב זה נהפך ככה. לא זה לדקדק, אבל זה מסוגל מאוד מאוד לחוכמה והצלחה, והרבה הרבה סגולות טובות יש בזה לאין שיעור.